מי זה כושל שלשול, אבי? מה? מה זה כושל שלשול? רון קופה זה לא אני קרוב, אחי, אני מדבר. אבל למה הכית? למה, יא מגעיל? וואלה, זה הפעם ראשונה שהכיתי עם האלכוהול. ואמא שלך? נשבע לך באם אמא שלי. אף פעם לא הכיתי עם האלכוהול, שותיתי כמויות של וודקה. יש לי כבר נפש בפה. בחיים אני לא שותה את זה ככה. וואי, אני הולך לישון, אחי. אין לך סנפלינג, אתה יודע. מה זה מה זה בי? ויוסולת! מה זה לפרק הכל? מה? איפה עשית את זה לבי בכלל? מה זה לפרק הכל? איפה עשית את זה לבי? אין סנפלינג. מחר. מחר שלי? פה, כואב לי פה. אחי, אני עושה סרט, אחי, אני עושה סרט, הוא יקרה מצוות. איפה עשיתי סנפלינג? לא, אני סומך רק על וייס. איפה עשיתי? עוד לא עשינו, אבי, בוא, בוא. לא עשינו? גרנדה, גרנדה. גרנדה פרסמן? או נומס? גרנדה. אחי, מה שאנחנו חייבים שלך, מה שאנחנו חייבים לך זה זהו, זה יתקזז. אני חושב שעשיתי לווייס בחינם. מה אתה רוצה לעשות? איפה זה מקום שלך שלהם? אין לי שמן. גם לא שלך שלך, לא יודע איפה סבית שלי. וייס, אני רואה אותך קצת ברור. וואי, זה שלך חולה. פעם ראשונה? פעם ראשונה? הוא מדבר כמו רפול, לאמא שלי. אבל מה? בוא איתי, באמא שלי. לאן בכלל? בוא איתי. אין לו אחר. תן לי 3. סוס סיקוונטה. אתה עומד. לא שתהיה לו כזה הרבה. לא שתהיה. לא שתהיה לו כזה הרבה. אתה עומד לגמרי, אחי. בארץ עמד ייסודי. אני יודע, אחי, אתה עומד לגמרי, אחי. תבין. זה כאן, פעם החליקה יש פעם המים, בוא. יש פה הרבה מים. איזה מצחיק זה, יו, אלוהים.